אני חושב שאנחנו כיהודים תפקידנו לאתגר את טבע האדם. זאת אומרת, אם יש תפקיד לתורה, התורה כל הזמן מנסה לא ללכת נגד, אבל בהחלט לסייג ולנסות ליצור משהו שהוא מעבר לטבע הבהמי של האדם. אני מרגיש שהקפיטליזם כפי שהוא היום הוא בעצם איזו הסתערות, איזו קבלה מוחלטת של הרעיון הזה של טבע האדם, כן, חוק הג'ונגל. לקפיטליזם ודאי יש לו הישגים רבים, כן, אבל זה מתבסס על אי שוויון מובנה. יש מישהו שעובד עבור החיים הנוחים שלנו במקומות אחרים, פשוט דחקנו אותם מהעין, הם במקומות רחוקים שאנחנו לא כל כך רואים על המסך. כמעט אף פעם בעל המשמעות לא דיברנו על רבי נחמן, ואחד הדברים שהכי מיוחדים ברבי נחמן אלה סיפורי המעשיות שלו. היום אנחנו נדבר על הספר מדינת הממון, כסף, כוח, גלובליזציה, גלות וגאולה של גדעון אלעזר, וננסה גם להכיר את המעשייה וגם להציע לה פרשנות מודרנית. שלום. שלום וברכה. אז אתה כתבת את הספר. נכון. ולפני שככה ניגע במעשייה ונציג אותה לציבור, אני אשמח לשמוע ממך מה גרם לך לכתוב ספר שלם על מעשייה. אז בעצם התחלתי ללמוד את הספר הזה, את המעשייה הזאת באופן רציני לפני 15 שנה בערך, וגיליתי למעשה יש פה איזה חזון של רבי נחמן, דמיון, רבי נחמן סיפר את הסיפור ב-1810, קצת לפני שהוא נפטר, תחילת המאה ה-19, בעולם שהיה עדיין לגמרי פאודלי, והוא מדמיין את המודרניות. בעצם הסיפור הזה הוא דמיון דיסטופי, די גרוטסקי, של איך המודרניות תתפתח לטענתו, והרגשתי שהספר הוא פשוט מדבר עלינו במאה ה-21 הרבה יותר ממה שהוא דיבר על העולם שהוא חי בו בתחילת המאה ה-19, והתחלתי ככה לפרק את העניין הזה של המשמעות שהוא מציע לעולם הגלובלי של הקפיטליזם הבינלאומי שבו אנחנו חיים כיום. אז בוא נחזור באמת למעשייה. יש לה כמה שלבים, היא קצת מסובכת. כן, היא מעשייה מאוד מורכבת וארוכה, שיש בה גם רובד קבלי עמוק, שאולי אני לא חושב שכל כך ניכנס אליו, אבל אני גם פחות נכנס אליו בספר, אבל בגדול המעשייה מדברת על דמות שקוראים לה בעל התפילה, שיושבת מחוץ ליישוב באיזשהו מקום ועוסקת בעבודת השם, ויש מול איפה שהוא נמצא, יש מדינה שקוראים לה מדינת הממון, שהיא מדינה שמונהגת על ידי כסף, כשהכסף הוא, זו בעצם האידיאולוגיה של המדינה וגם התיאולוגיה של המדינה, הכל עובד על פי הממון, יש בה למעשה דירוג חברתי, ריבוד חברתי על פי כסף, יש אנשים שהם מוכתרים כאלים, יש כוכבים ויש גם תתי אדם שבשלב מסוים גם מדובר על קורבנות אדם, יש להם מין מערכת שהיא סוג של איזה מין גרוטסקה של קבלת הארי, שבו אפשר להתקלל באחרים על ידי, בעולם היותר גבוה על ידי הקרבה של בני אדם שנקראים חיות אדם, וזה עולם שהוא מתאר. בסיפור בעל התפילה מנסה לחדור למדינה הזאת ולנסות להעמיד אותם על טעותם, או להביא לשם איזושהי בשורה, אבל לא מצליח, עד שבשלב מסוים מופיע דמות מסתורית שקוראים לה הגיבור, שמערערת את כל העולם הזה. רגע, הוא כן מצליח מדי פעם. זאת אומרת, הוא בא, מדבר עם מוישה, ואז המוישה יוצא מחוץ לעיר, ונפרד במדינת הממון. כזה חוזר בתשובה שהולך ליער. נכון מאוד, הוא מצליח עם פרטים אינדיבידואליים, אבל הרעיון שלו, שאני אומר שם בספר שקצת מזכיר רעיונות שהיו נפוצים בעבר, שבעצם אם רק נעורר את המודעות של הפרולטריון, של האנשים הכי נמוכים בתוך העולם הזה של מדינת הממון, אז הכל יהיה בסדר, אז אנשים יבינו שהם במערכת שמשעבדת אותם, זה לא עובד, כי ההיגיון של מדינת הממון הוא היגיון הרמטי, שאין צדק שם כל כך, למעט כמו שאמרת, אצל פרטים מסוימים. לא מוכנים לשמוע אותו, להפך, רוצים לתפוס אותו, כי הוא מאיים על הסדר, רוצים לתפוס אותו ולכלוא אותו אולי, או משהו כזה, עד שבעצם קורה איזשהו שבר בעולם, מגיע דמות מסתורית שקוראים לה גיבור,
הגיבור, והוא רוצה, הוא מדבר בשפה אחרת מאנשי מדינת הארמון, הוא רוצה שהם יקנאו בפניו, וזה מתחיל איזשהו תהליך שמוביל לתיקון, ומה שאולי קריטי בהבנת התהליך הזה, שמה שבעל התפילה עושה, זה מה שרבי נחמן בעצמו עושה. רבי נחמן בסוף ימיו אמר שהוא לא רוצה ללמד יותר, כי התורות שלו לא מצליחות לחדור אלינו לתלמידים, והוא מספר סיפורים, מספר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. הסיפורים האלה פועלים כדי ליצור איזושהי היזכרות בעולם אחר, עולם שקדם לסדר הנוכחי שבו אנחנו חיים. וזה מה שבעל התפילה עושה עם מדינת הממון. הוא מספר סיפור על עולם, על מלך שהיה לו ארמון, ובתוך הארמון הזה היו כמה רעים, כמה יועצים כאלה. כמה יועצים, שלכל אחד היה תפקיד שלו, אחד של חוכמה, ואחד של כסף, ואחד של יופי, ואחד של גבורה. ובאיזשהו שלב הייתה איזה סוג של שבירת כלים, הייתה רוח שערה שפיזרה את המלון לכל עבר, ואנחנו בעצם חיים את התוצרים של העולם הזה, עולם של שכחה עמוקה, כשהביטוי הכי עמוק לשכחה הזאת, זו מדינת הממון, שבעצם הכל הולך בה על פי ערך, שהם לא זוכרים שום דבר מזה, כמובן לא יודעים שום דבר מזה, ומתוך הסיפור הזה שהוא מספר, מזה מתחילים הדברים להתגלגל, לקראת בסופו של דבר, אחרי תהליך מאוד מאוד ארוך, מי שרוצה יכול לקרוא את המעשה, אני לא אפרט את הכל, יש גם תהליך של תיקון, שבו מדינת הממון בעצם יש איזה הבנה, אבל אולי לא נקדים את לא, אפשר לקלקל. אם יש ספוילר, אפשר לעשות ספוילר, כן, הכל בסדר בסוף. בדקה הקרובה יש ספוילר. כן. אז בוא תגיד את הספוילר. בסופו של דבר רבי נחמן מצליח למצוא את כל שאר הרעים של המלך, ואפילו למצוא את המלך בעצמו, וללכת אל מקום שנקרא הר האש, ושם אנשי מדינת הממון חווים איזושהי חוויה חושית של תודעה עצמית, הם מריחים את הסטטיות של צבירת הממון המסריחה, כן? אז אני מתאר את זה בצורה גרפית, כי רבי נחמן מתאר את זה בצורה כזאת, והם בעצם, אפשר להגיד, זורקים את כספם וזהבם, שם איזה סוג של תיקון גדול, שאולי אפשר לדבר עליו בהמשך, מה בדיוק רבי נחמן מתכוון להר של אש. באנגלית יש את הביטוי הזה ממש, filthy rich. כן, ממש. מסריח מאושר. נכון. נכון, יש שם איזשהו איזון בין ריח שהוא ריח מאוד מעודן ומדויק של הרמוניה, כי רבי נחמן בעצם במובן מסוים לא פוסל את הממון לגמרי, הוא פוסל את עולם הממון שצובר ולא משהו שהוא חסר תנועה, כמו שאמרתי, סטטי ומת, ויש שם בסוף באמת איזושהי חשיפה לריח של מאכלים מאוד מאוד טוב, שהופך את כל החוויה שם, את הריח העצמי שלהם לריח מאוד מאוד מסריח. אז אני מציע שבאמת ניקח את המעשייה, וננסה לפרק אותה, או ננסה בעצם להתייחס אליה לפי ההערות שאני סימנתי לעצמי פה כמנהגי עם הכרטיסיות. אז בעצם בשלב הראשון מה שקורה זה שאותו בעל תפילה, שהוא כזה תימוני, ככה אנחנו מדמיינים את אותם אדוקים שבאים ואומרים, בוא רק תדבר איתי 5 דקות, יש לי איזה פלייר, אני אשנה לך את כל המציאות. כן. ללך, תמשיך, המציאות שלי טובה, אני לא מעוניין בכלל בתיקון שאתה מציע. ויש אחד החוקרים שסימנתי פה את זה, היירדל, משנת 1900, השנים שאתה מסמן, זה שנת ההוצאה לאור, אז זה קצת קשה. נכון, הסיפור הזה קרה קודם, נכון, בשנות ה-40, כן. כמו כל דבר שיצא לאור, אז קרה קודם. אז הוא אומר לנו משהו מאוד מאוד יפה, הוא אומר שהיירדל ואשתו הלכו לאיזשהו מקום ככה ביער, כמו הרצון. לאי, באוקיינוס השקט, כן. כמובן, כמו שההצעה של ז'אן ז'אק רוסו, לחזור באמת לטבע, חלק מהתנועה הרומנטית, ובאמת תחילת המעשייה היא מדברת על זה, ואחרי שהוא הלך לאותו אי, הייתה לו מסקנה מאוד מאוד החלטית וברורה, אין לאדם המודרני אל מה לשוב.
זאת אומרת, גם אם יש לי את התחושה שאני רוצה לחזור לטבע ורוצה לחזור להתחבר לאיזה משהו טבעי יותר, נגיד אם יגידו לנו שהקפה הזה הוא טבעי, אנחנו נגיד וואו, טבעי, זה טוב, זה נקרא הקשר הנטורליסטי בלוגיקה. כן. זאת אומרת שהטבעי הוא טוב, ולכן טבעי זה בריא, זה טוב, זה נהדר, אז אותו הירדל חזר להכי טבעי, הכי לא תעשייתי, נכון, הוא לא הצליח, זה נכשל. מה הוא רצה? אני ממש מצטער להפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר, איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'. בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות, או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם. סבא, סבתא, אבא, אמא, אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם. בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו. היידרדל היה אנתרופולוג שבאמת רצה, כמו שאתה אומר, לחזור לעולם שדומה קצת לעולם שמתואר של בעל התפילה, גן עדן אבוד. בסיפור, במעשה, בעל התפילה חי ליד נחל כזה ואוכל פירות, וזו תחושה של גן עדן. וזה באמת הייתה, אני חושב, ההבנה שלו, שהאדם המודרני, שהמודרניות סדקה, שיש שבר בינינו לבין העבר הוא בלתי ניתן לגישור, אי אפשר בעצם לחזור לעבר, ואנחנו נותרנו לבד, וזה חלק ממה שמאוד מאפיין את מדינת הממון, זה שהיא מדינה שאין לה, קצת כמונו במאה ה-21, אנחנו איבדנו את הקשר למרחב, איבדנו את הקשר לאדמה, היא חיה יותר ויותר במרחבים מופשטים, וירטואליים. תחשבו על העולם שלנו, שהוא יותר ויותר הולך לכיוון הדמיוני והווירטואלי, והקשר לקונקרטי הולך ומתפוגג בעצם, ולכן אין כל כך לאן לחזור. עכשיו, אגב, בהקשר... לא, אבל אתה כן יכול לנסות לטוס לאוקיינוס השקט. נכון, אבל תודעתית, הכשל שלו שם, הם לא הצליחו בעצם להיות, היו שם ילידים שהם לא... הרעיון הזה שהם יכולים להשיל את הבגדים המודרניים שלהם ולחזור אחורה, הוא כשל, זה כישלון תודעתי שלו, אבל אני חושב שהוא מאוד מאפיין את התקופה הזאת. יש לנו איזו רומנטיקה כזאת של אולי לחזור לעבר, אבל זה לא באמת. פעם הייתה את הרומנטיקה. נכון. זאת אומרת, אנחנו כבר רואים, עזוב רגע מתקופת הנאורות, והרומנטיקה שמיד התחילה אחריה, יש לנו כבר, הלוואי שנוכל לחזור לכפר 100 שנים לפני כן. כן, אבל גם בכל התרבות היהודית יש לנו רומנטיקה אדירה לחזור בבית מקדש שני. אמרו, אנחנו מכירים את הסיפורים על הזקנים שראו את בית מקדש שני, ואמרו, הראשון היה יותר טוב. וגם בראשון אמרו, אולי מתן תורה, למה אנחנו אולי לא מרגישים בדיוק ככה, והנביאים כבר מעוררים אותם. כולנו רוצים לחזור לגן עדן, יש לנו רצון לחזור לגן עדן, היהדות מתחילה באיזשהו שבר כזה של כיסופין לחזור למקום. אני מדבר על זה קצת, על זה שהיהדות באמת יש לה את זה באופן מובנה, גלות הנפש, שהיא קודמת לגלות של העם, כן, הרעיון הזה של גן עדן האבוד. בעידן המודרני אני מרגיש שזו ממש תופעה מודרנית של האדם המודרני, הרצון הזה הגיע יחד עם המהפכה התעשייתית, הצורך הזה והרצון הזה לחזור אחורה,
לחזור וההבנה הטרגית שזה בעצם אין אפשרות אמיתית. אגב, בקבלה, חדש ימינו כקדם, בדרך כלל הכוונה היא לא לעולם שהכרנו, אלא לעולם שהוא קודם לעולם שהכרנו. כלומר, יש איזו הבנה, אני חושב גם אצל חז"ל, שההתרפקות על בית המקדש, הנה עכשיו יום כיפור קראנו מסכת יום המלאה, אני חושב בתחושה מצד אחד מתגעגעים למקדש, מצד שני יש תודעה שהמקדש היה, יוחד המקדש השני, לא היה כזה איי. כלומר הייתה שם הרבה שחיתות, והכהנים היו לא מה שהיינו רוצים. ובראשון הייתה הרבה עבודה זרה. ובראשון הייתה עבודה זרה, אז אנחנו בעצם, אם אנחנו מתרפקים... ובגן עדן חטאנו, זאת אומרת, נכון, כל הדברים שאנחנו מתגעגעים אליהם, נכון, זה בהחלט מובנה לתוך האנושיות, אבל אני חושב שבמודרניות עוד יותר, כי יש שבר, שבעצם העולם שרבי נחמן הכיר כבר היה תחילת העולם המודרני, אבל יש הייתה איזושהי רציפות שבהחלט נשברה עם המהפכה התעשייתית, באופן שהוא נראה לי בלתי ניתן לגישור, לפחות מחד תודעתית. יכול להיות שאני אומר את זה עכשיו, כי אני חי עכשיו. כן, אבל במעבר חד. כן. יש, נקרא לזה, קבוצה אחת או גוף אחד שלא מתגעגעים, שמאוד אוהבים את המודרנה, שמאוד אוהבים את ההתפתחות, שמאוד מצדיקים אותה, שמאוד אומרים שהנה זה הגן עדן, וזה עכשיו. נכון. אנחנו נגיד עכשיו, 2024, הנה, גם הבורסה עולה בתקופה האחרונה יפה. כן. התקופה הכי עשירה בתולדות האנושות. כן, והנה, נכון. זה קפיטליסטים כמוני, כמו מילטון פרידמן, כמו תומאס סואל, אני מקריא פה מעמוד 93, בדומה למדינת הממון, תפיסתם של הנאו-ליברלים מבית מדרשו של מילטון פרידמן, מבוססת על ההנחה כי המערכת תיטיב עם כולם וכי העושר שיצבר למעלה יחלחל אט למטה, לחברה ולעולם כולו. אמונה מעין מיסטית זו, ביכולתה של היד הנעלמה של הכלכלה החופשית להביא לרווחה, מלווה בחוסר אמון עמוק בממשלות וביכולתן לנהל מדיניות כלכלית, ובתפיסה כי כל ניסיון לנווט את המערכת הכלכלית משמעו פגיעה בחירות הפרט. עכשיו, רבי נחמן לפי דעתי לא בדיוק האמין באיזה מדינת רווחה או... לא, אני לא אומר את זה גם, הוא לא האמין, הוא ודאי לא אמר את זה, כן. אבל כן יש פה בעצם בפסקה הזאת איזשהו ניגוד בין אותם רומנטיקנים וגם אפילו אפשר להגיד מרקסיסטים שאומרים אחרי המהפכה נחזור לאיזה עולם אוטופי ואנרכיסטי, אחרי שהדיקטטורה של הפרולטריון תוותר על כוחה, גם מחשבה מאוד תמימה. נכון. ונחזור לאיזה גן עדן האבוד, אבל אנשים כמוני, אני גם שמרן, אז יש לי, כן. נקרא לזה אידיאולוגיה יותר מורכבת, אבל אנשים שהם ליברטריאנים לחלוטין, בלי שום שמרנות, בלי שום נגיד תורה או אלמנטים דתיים, אומרים הנה, הגענו לגן עדן, גן עדן זה עכשיו, אתה יכול ללכת לקנות, אני הייתי אומר שזה טוב, ופלאפון משדר לך. מי שיכול, כן. כיום זאת תקופה עם הנגישות הכי גדולה אי פעם בתולדות האנושות, לפילהרמונית של ברלין, להאזין לאופרה מוצלחת של מוצרט או וגנר. זאת אומרת, אי אפשר להכחיש את זה. נכון. זאת אומרת, לכולנו יש טלפון חכם. אין מישהו בעולם, לא בעולם, אין מישהו בעולם המערבי. קודם כל אני אגיד שני דברים על זה. אחד, אני חושב שאני רוצה לחזור קצת אחורה. הסיפור הזה הוא בדיוק הקשר הנטורליסטי שדיברת עליו קודם. זאת אומרת, הרעיון הזה שהמערכת היא טבעית, ולכן היא נכונה, אני חושב שהיא מאוד מוטבעת לאדם סמית מילטון פרידמן, על הרעיון הזה שבעצם ככה אנחנו מממשים את עצמנו באופן טבעי, והקפיטליזם הוא הדבר הטבעי, ההתנהגות הצרכנית היא הדבר הטבעי, וככה אני חושב גם משכנעים אנשים, זאת אומרת כל הניסיונות לשנות, לנווט את המערכת, לעשות מדינת רווחה או דברים כאלה, הם ניסיונות לא טבעיים, ולכן הם גם נכשלו. אני חושב שהרטוריקה של הטבעיות היא מאוד מאוד חזקה בעולם, ברעיון הזה של השוק החופשי, במיוחד אחרי קריסת ברית המועצות, שכביכול הוכיחה את הרעיון הזה. אני חושב שהטיעון הוא שונה. אני חושב שהטיעון הוא, זאת אומרת, אתה מדבר פה בפסקה הזאת על שני דברים שמבחינתי הם בעייתיים, מבחינה של לייצג את הקפיטליזם, נקרא לזה מפי הדוברים שלו, והם לא מפי המבקרים שלו. דבר אחד, תיאוריית החלחול, אף אחד מעולם לא טען בעולם הקפיטליסטי שיש דבר כזה, תיאוריית החלחול. אם אתה תרשום תומאס סואל, או כל אחד מהמאזינים ירשום תומאס סואל, dripping down theory, כן. trickle down, נכון, אתה צודק. אז
תמצא הרבה מאוד קטעי ביקורת שגם מילטון פרידמן וגם תומאס סואל וגם רבים מאוד מהדוברים הכי רהוטים של הליברליזם ושל כלכלה חופשית אומרים שהם מעולם לא טענו את זה, אלא טענו את זה עליהם. אוקיי, בסדר. עכשיו, הדבר השני הוא לא הטבעיות הזאת, אלא יש טבע אדם הטבעי, טבע אדם, כן. והטענה הליברלית היא שהדבר, השיטה הכלכלית שהכי מתאימה לטבע האדם שמה לעשות הוא בעייתי. כן. זה לא שהוא טבעי ולכן הוא טוב, אלא זה טבע אדם וזה נטור. כן. התיאוריה שהכי מתאימה מבחינת שגורמת לבן אדם לצאת החוצה לעבודה ולעבוד ולייצר פריון כלשהו. כן. זו התיאוריה הליברלית. אז אני רוצה לומר שתי דברים. זה לא טבעי ולכן זה טוב. כן. זה מתאים לטבע הפגום. אוקיי, אני מקבל את האמירה הזאת. אני חושב שאנחנו כיהודים, תפקידנו לאתגר את טבע האדם. זאת אומרת, אם יש תפקיד לתורה, התורה כל הזמן מנסה לא ללכת נגד, אבל בהחלט לסייג ולנסות ליצור משהו שהוא מעבר לטבע הבהמי של האדם. אני מרגיש שהקפיטליזם כפי שהוא היום, הוא בעצם איזו הסתערות, איזו קבלה מוחלטת של הרעיון הזה של טבע האדם, כן, חוק הג'ונגל. אני רוצה אבל לחזור לנקודה הקודמת שלך, שאתה צודק לגמרי, על החברה הזו היא הכי עשירה אי פעם, אבל היא עשירה לאנשים, היא עשירה במוצרי צריכה, זה נכון, אנחנו כולנו יכולים לקבל יותר מוצרי צריכה בעולם המערבי, היא מתבססת על זה שבעולם הלא מערבי אנשים עובדים בשבילנו, כלומר רמת החיים של תלוי איך מודדים רמת חיים. של ילד באוגנדה היום, ורמת החיים של ילד באוגנדה לפני 400 שנה, תלוי מאוד איך מודדים רמת החיים. אז אפשר לדבר על המושג הזה רמת חיים. אם אתה מודד אותו במוצרי צריכה, זה נכון. לא. אם אתה מודד אותו בביטחון... רגע, תמותת תינוקות. תמותת תינוקות זה באמת הקלף הגדול של המערב באופן כללי. אגב, תמותת תינוקות נמוכה יש גם בחברות סוציאליסטיות. כלומר, זה לא דבר שמאפיין בהכרח קפיטליסטי. זה רף כל כך נמוך. כן, בקובה למשל יש שירותי רפואה מאוד מאוד מתקדמים. אני לא שאני מעלה את קובה על נס, כן? שלא תבינו לא נכון. לא, אני רק אומר שזה רף מאוד נמוך. זאת אומרת, על מה נסכים שהוא לא מוצר צריכה, סיגרים וכובעי צילינדר? כן, אז אני אומר, מבחינת ביטחון כלכלי וביטחון קהילתי, אני חושב שהמצב הרבה יותר גרוע ממה שהיה בהרבה מובנים, גם במערב. כלומר, אני כותב על זה קצת, שאנחנו בתקופה של הרבה חוסר ביטחון תעסוקתי, אני לא, יש, לקפיטליזם ודאי יש לו הישגים רבים, כן, אבל יש, א', כמו שאמרתי, זה מתבסס על אי שוויון מובנה, יש מישהו עובד עבור החיים הנוחים שלנו במקומות אחרים, פשוט דחקנו אותם הם מהעין, הם במקומות רחוקים שאנחנו לא כל כך רואים על המסך, כן? בכל מיני מפעלים בדרום מזרח אסיה ודברים מהסוג הזה. אתה רומז שמנוצלים. כן. מה? אתה רומז שמנוצלים? תראה, מה זה, הם מנוצלים במובן הזה, כן, הם מנוצלים, אבל הם כולנו, אני אומר את זה גם בספר, אנחנו כולנו חלק מהמערכת הזאת, זאת אומרת, אנחנו הם מנוצלים על ידינו. מנצלים ומנוצלים, כולנו חלק מהמערכת הזאת, במובן הזה שכולנו שואפים לאותו מקום, הם לא, כשהמדינות האלה עוברות פאזה, הן הופכות להיות קפיטליסטיות בדיוק באותה צורה. אני גרתי בסין תקופה וראיתי, אפשר לראות ממש את המעבר הזה בתקופות מסוימות. תראה, אנחנו מדבר כל השיחה הזאת על ההשוואה בין הרומנטיקה של חיי הכפר, שבעצם הם לא כל כך רומנטיים, זאת אומרת, כן יש בהם ביטחון קהילתי במובן הזה של הילד שלך מת, אבל יש לך איזה שמן או רופא כפרי שבא ומעלה את גופתו ומשכנע את האמא שלו שזה בסדר, כן. ועכשיו הוא זכה לחיי נצח ואני לא יודע מה, וזה לא נורא שהוא מת. כן. ובאמת הקהילה עוטפת, ובימי השבעה שלהם של השבט בג'ונגל יש אווירה קוסמית של חיבור וקהילתיות ושבטיות. כן. והנה, אתמול ראיינתי מישהו לסיפור חיים, והוא אמר לי שלדודה שלו היו 13 ילדים, 5 בסוף הגיעו לבגרות. זאת אומרת, 5, הזכרנו את השם שלהם בפודקאסט, כן. אבל יש 13 שקיבלו שם בברית, קיבלו שם בקידוש שלא היה,
כן. ומתו. אז זה תמותת תינוקות, על זה מדובר. נכון. תראה, אני רוצה לומר, אני רוצה ככה להחזיר אותה, הספר הזה לא יש בו ביקורת על קפיטליזם וגם על הסוציאליזם אגב, אני לא יודע אם ראית, אבל הוא לא, הרעיון שלו הוא לעורר אי נחת. מה שמפריע לי בעיקר זה הצורה שבה התמסרנו לרעיון הזה, ואנחנו לא מנסים לעבור אל מעבר לו, ואני חושב שיש לנו את הכלים לעבור אל מעבר בחברה כל כך עשירה, דווקא בחברה כל כך עשירה, יש לנו את היכולת לעבור גם אל מעבר למטריאליזם, לתפיסה המטריאליסטית של הקפיטליזם אל מקום אחר, ואני חושב שזה איזה וקטור שרבי נחמן כן מסמן לנו, הוקטור ההיזכרות. אבל הוקטור של המקום האחר הוא משהו נקרא לזה רוחני, זאת אומרת, אדם שהוא מקשיב לנו כרגע והוא איזשהו אתאיסט ואומר, תראה, אני באמת... הוא לא רק רוחני, אני אתן לך דוגמה קצרה, שאני לא זוכר אם אני מזכיר אותה, יש לנו למשל מצוות התלויות בארץ, שכולן מבוססות על איזושהי הגבלה של הרכוש, יש לזה גם צדדים רוחניים וגם צדדים, אני מדבר על השמיטה, אני מדבר על היובל ועל פאה ועל לקט ועל שכחה, כל המצוות האלה קשה ליישם אותם היום בעולם לא חקלאי, אבל אם היינו לוקחים אותם והופכים אותם למשהו מודרני, אני חושב שהיינו יכולים לשאוף לפחות, לבנות פה חברת מופת. הבעיה היא שאנחנו חיים בעולם הפוסט מהפכני, שבו אנחנו באופן מאוד מאוד עמוק כבר לא מאמינים ברעיונות גדולים. זאת אומרת, נראה לי שאנחנו כולנו, וזה מדהים שזה גם החברה הדתית, גם החברה החילונית בעניין הזה. אני חושב שאנחנו, זו התקופה שאנחנו חיים בה, אנחנו לא, רעיונות התיקון הגדולים של המאה ה-20 התגלו בוא נגיד פחות ממבטיחים ומאוד אלימים, ואנחנו מסתפקים במובנים מסוימים בחיינו היומיומיים בתוך המערכת, ואנחנו לא מאתגרים אותה. ואני רואה במעשה הזה של רבי נחמן ניסיון, במעשה של בעל התפילה, שהוא בן דמותו של רבי נחמן כמובן, ניסיון לאתגר את המערכת ואת ההיגיון שלה. האמת, מהנקודת מבט שלי, אני חושב שאנחנו כן מאמינים ברעיונות גדולים, לא רעיונות גדולים מהפכניים, סוציאליסטיים או דברים כאלה. אני חושב שבאמת, שמעתי שבוע שעבר איזשהו שיעור יפה על זה שאיזשהו רופא אחד עשה ניתוח מאוד מאוד מורכב לרב אלישיב והציל את חייו בגיל 80 או אני חושב 90 ומשהו, והרב אלישיב התעורר מהניתוח, אמרו לו המשמשים שלו והמשפחה, הניתוח הצליח, ברוך השם, אז הוא אמר, אני מבקש שתקראו למנתח, כי הוא בא במיוחד מארצות הברית, אני רוצה להגיד לו תודה. אז אחד הילדים שלו אמר לו, אני אגיד לו תודה, מה זה? אז הוא אמר לו, לא, לא, לא. יש חלק אחד בתפילה, שלא מספיק שאתה תגיד אמן, והחזן יגיד מה שהוא אומר, ובזה תצא ידי חובה. וזה המודים. מודים אתה חייב להגיד בעצמך. אני חושב שזה תיקון גדול, זה שאנחנו פשוט מוכירים, אלה מאיתנו, שמוכירים תודה על המציאות שבה הם חיים, שהיא המציאות שוב הכי עשירה והכי מתקדמת אי פעם. וואלה, להגיד תודה. אני בעד להגיד תודה. שנינו לובשים בגד, עזוב זה שהוא בלי קרעים וטלאים וזה, הוא גם מחובס. שנינו התקלחנו ב-24 שעות האחרונות. יש מאחורינו רקע מתחלף, שמאוד מקל על זה. האם אנחנו גם שואלים מי ייצר את הבגד הזה? האם אנחנו מעבר לתודה, אני מאוד איתך, אני חושב שצריך להגיד תודה על העולם הזה, ואני, שוב, אני לא פוסל את הדברים האלה, יש הישגים מאוד מאוד יפים, אני חושב שצריך ללכת אל מעבר להם. תודה, וגם בדיקה לאן העולם הזה הולך. אני לא אומר לקדש כל דבר שאנחנו נמצאים בו כאיזה מטרה ותכלית בפני עצמה. כן, אז אני חושב שאנחנו מקדשים את החברות הגדולות, אנחנו מקדשים את כל ערעור, למשל, במיוחד בעולם הדתי אני מרגיש, ערעור על הסדר הקיים נתפס כישר, אני חושב, מחזיר אנשים לתודעה של מפאי, והדרך ממפאי לגולאג היא קצרה, זאת אומרת, בדמיון, כן? ומשהו דקעני, ואני חושב שיש מקום לשאול גם שאלות על המערכת הזאת, מי מרוויח ממנה, מי סובל ממנה, כי יש גם הרבה אנשים שסובלים ממנה. אבל יש שאלות, נקרא לזה, שהן לא מהנקודת מבט, אני אומר מרקסיסטית. זאת אומרת,
לי יש המון ביקורת על העולם אולי דתי, רבנותי, הגותי וכו', אבל היא לא בכלל הביקורת שלך. זאת אומרת, גם אני לא מקבל את המציאות הקיימת. כל אחד והביקורת שלו. לא נכון, אבל אני אומר, כי בדרך כלל תיאוריות ביקורתיות, מה זה בעצם תיאוריות ביקורתיות? זה תיאוריות ניאו-מרקסיסטיות בשפה אובייקטיבית ומכובסת כזאת. זה לא באמת תיאוריה ביקורתית, בלי שום אג'נדה מאחוריה. יש לה, לתיאוריות ביקורתיות עולם מושלם שהן שואפות אליו. אני לא בטוח, אני לא בטוח שכל עוד, אבל בסדר. פרוגרסיביות רוצה להתקדם לאנשהו. אני לפחות לא בא מהעמדה הזאת. זאת אומרת, אני לא ניאו-מרקסיסט, אני מנסה לשאול שאלות על המערכת כמו שבעל התפילה שאל, ואני חושב כמו שאמרתי, שאפשר ללכת מעבר יש לי, הביקורת הגדולה שלי על העולם הרבני, בעיקר על השאלות שהוא לא שואל. כלומר, על העובדה שבעצם מבחינתי, הבעיה היא לא שרבנים מתעסקים ביותר מדי נושאים, אלא בפחות מדי נושאים. זאת אומרת, יש נושאים שלמים, כל העולם הכלכלי, זה גם קשור לחינוך שלנו, שאני חושב שהיה הוא מאוד לא כלכלי, נכון? כולנו גדלנו, כולל את עצמי בזה. לא היה לי מושג. אני לא. על כלום, אתה כן. אני ממש. אני גדלתי בעולם שבו לא היה לי, זה היה, כסף היה ודאי מילה גסה, ולא ידענו שום דבר על כלום בהקשר הזה, ויש נושאים שצריך לשאול. יכול להיות גם שההורים שלך. כן, יכול להיות, אבל זה בפודקאסט אחר כבר. לא דווקא ההורים שלך, אבל יכול להיות שההורים שלך, המורים שלך, הסביבה בכלל, לא שהיא לא התעסקה בכסף, אלא שהיא באמת לא ידעה, לא היה לה מה להעביר. כן, אני, כשהילד שלי היה בן שנה או שנה וחצי, אז הבאתי לו קורנפלקס, ואז לקחתי לו חצי, אמרתי לו זה מיסים. גם זה סוג של חינוך פיננסי ממש מינקות. כן, אני מדבר יותר מחינוך פיננסי, בכלל שאלות, אנחנו מאוד בתוך המערכת שלנו, שמסתכלת על ימין שמאל, במובן המאוד מאוד צר, ואני חושב שבכלל שאלות על המערכת הגלובלית, שאנחנו בעצם המפנה הזה שישראל עברה בשנות ה-80, נראה לי שזה כן, שההפרטה, שהתרחשה בממשלת בגין בהתחלה ובעצם יחד עם כל העולם, זה תהליך שלא שאלו עליו שאלות, ובוודאי שלא בעולם הדתי. אז אם דיברנו על גלובליזם, אז בוודאי יש פה קטע מאוד רלוונטי, אני מקריא רגע מהמעשייה, וכל בעצם ספר הוא בנוי איזושהי פסקה או אמירה, ולאחר מכן הפרשנות המודרנית שלך. אני מצטט, היות שאנחנו כולנו מוכנים עתה להיעקר מן המדינה, ללך למדינה אחרת, באשר שראינו שעיקר התכלית הוא רק הממון. אז זה מתוך רבי נחמן, ואתה כותב על זה שהבחירה של חברה זו או אחרת להתמקם במדינה מסוימת היא כמעט תמיד החלטה כלכלית או פונקציונלית לחלוטין. בעשרות השנים האחרונות התאגידים הגדולים עברו תהליך של התנתקות מהמרחב. אם בעבר החברות נאלצו לפעול במרחב מסוים עם כוח האדם המקומי, כיום כשכוח אדם הוא יקר מדי, החברה עוברת למקום אחר שבו הפועלים זולים יותר. אז כן. אין כבר חברה יפנית או קוריאנית. נכון, הכל סמסונג מעסיקה וגם, כן. אלפי אמריקאים, אלפי ישראלים כן. וכן הלאה. כן, נכון, זה באמת, לאחרונה חשבתי על זה שכל הרעיון של חרם על מוצרים גרמניים, כמו שהיה כשהיינו ילד, היום הוא פשוט, הוא מופרך, נכון? אין כבר דבר כזה מוצר גרמני, יש כל מוצר הוא גם וגם וגם. וחבל שכך, כן. יכול להיות מוצר כן, נכון, איכותי. לפחות היה אפשר להחרים משהו גם. אז כן, נכון, זה תהליך שהעולם עבר, זה לא קשור אלינו, זה קשור לעובדה שכן, התנועה שכל העולם עובר, זה בהחלט... תראה, מצד אחד, אז באמת, כשזה קורה לחברות, שהן מין ישות לא אישית, אלא באמת מין סוג של הסכם מרובה משתתפים, אז לא אכפת לי שאין חברה יפנית ואין חברה ישראלית, אלא יש חברה בינלאומית וזה סבבה. אבל כשנגיד הדבר הזה מחלחל למטה ומשפיע על בני אדם קונקרטיים, שבשם הקריירה, אז הם יגורו במקום מאוד רחוק מההורים, לא יוכלו לטפל בהם, לא יהיה מוסד שנקרא סבא וסבתא מדי שבוע, לא יוכלו להיות בקשר בארוחת שבת עם המשפחה, משפחה מורחבת, חגים כן, באמריקה, בקריסמס וב-Thanksgiving, כולם חוזרים, כולם חוזרים אבל זה באמת משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי. נכון. אנחנו שוב אומרים... זה פירוק, סוג של פירוק.
פירוק אפילו של... אני חושב שלנו הוא אפילו עוד יותר בעייתי, כי זה מעלה את השאלה, מה הקשר למקום הזה? מה הקשר למרחב הזה? שים לב למילה הזו relocation שנכנסה בשנים האחרונות, זה לא הגירה, זה לא ירידה, ודאי שלא ירידה, relocation זה נראה, כן, אנחנו כולנו אזרחי העולם הגדול, ואנחנו שואלים, מה הסיפור פה של המקום הזה, המרחב הזה דווקא? מישהי אמרה, נספר לך סיפור, מישהי אמרה לי פעם, במקום שהעברתי שיעור על שמיטה בתל אביב, והיא שאלה על מה אני הולך לדבר, והצברתי קצת את הרעיון של השמיטה, והיא אמרה, אנחנו חיים בעיר, אין לנו אדמה. אז זו תפיסה מסוימת, כן, שאנשים לא נמצאים על האדמה, לא נמצאים באמת במרחב הפיזי, נמצאים במרחב הווירטואלי, חלק מהעולם שרבי נחמן במובן מסוים חזה, אני מרגיש. זאת אומרת, כאילו, באמת, בוא נגיד, השמיטה היא חובה, או באה למד אותנו משהו, למי שיש לו קרקע, למי שזה, אבל מי שלא, אז יש כל מיני יוזמות לשמיטה מודרנית. נכון. שבן אדם ייקח שנה חופש מהעבודה שלו, ילמד, ילך לישיבה, יעשה מה שצריך, לא חייבים שהמדינה, בהחלט. תאכיל אותנו בקפיט, נגיד למורים יש באמת שנת שמיטה, שנת שבתון, או לאקדמיים כמוך, אז יש למי שיש לו קביעות, אני עדיין ללא, אבל אני אומר, אפשר גם ליזום את הדברים האלה בעצמך. בהחלט, אני לא חושב שזה חייב להיות המדינה, אני גם, כמו שאמרתי, רבי נחמן לא אומר את זה, ואני גם לא אומר את זה, אני לא חושב שזה חייב להיות מדינתי, זה כן חייב להיות חברתי, הסכמי ברמה מסוימת, אבל אני אני חושב שכדי ששמיטה, בטח שככל שעוברים על רעיון היותר גדול, היובל, ככל שעוברים לרעיונות היותר גדולים, האוטופיים, אז הם חייבים להיות כלליים ומוסכמים על כולם. אבל אני לא בטוח שזה חייב להיות המדינה. אבל אני אומר, אני שואל את השאלה הזאת, מה הקשר שלנו למרחב הפיזי, ואיך אנחנו יוצרים שוב קשר לגוף, למרחב הפיזי, מעבר לעולם הווירטואלי שאנחנו חיים בו. אוקיי, ותראה, יש פה הרבה אמירות שהן ביקורת על הקפיטליזם או על הליברליזם, נגיד, אתה מצטט פה את ברטולד ברכט, what is the crime of robbing a bank compared to the crime of owning a bank. כן. תראה, אם אתה אומר פרובוקציה, אני מתייחס אליה, אני לא אדיש לפרובוקציה. נכון, ברכט היה כמובן קומוניסט מאוד קיצוני, מאוד אדוק, לא נגיד קיצוני, מאוד אדוק בדעותיו, כן, נכון. אני לא זוכר כבר את ההקשר, תזכיר לי. ההקשר הוא שאין עדות חברתית, בעצם במערכת קפיטליסטית. כן. אין עדות, זאת אומרת, אם נולדת עני, אתה תמות כנראה עני, נולדת עשיר, אתה תמות עשיר. טוב, אני צריך להסתכל שוב בדבריי שלי. אני חושב שדווקא אחד השוסים של מדינת הממון, במובן מסוים, היא ההבטחה שבעצם בגלל שזה לא קשור, לכל אחד פוטנציאלית יכול לנוע. הבעיה היא שבפועל המערכת מקבעת את עצמה, אבל יש לה איזושהי הבטחה של תנועה, שיש בה דבר גדול. רגע, אבל ההבטחה הזאת היא הבטחה אמפירית נכונה. ככל שהחברה יותר קפיטליסטית, כך יש יותר סיכוי שבן אדם שנולד בעשירון השישי, שביעי, שמיני, גם עשירי, יעלה למעלה. אני חושב שעבור רוב בני אדם בעולם ההבטחה הזו היא הבטחה חלולה. אם נולדת בניג'ר, במכרה מלח, הסיכוי שאתה תעלה למעלה הוא מאוד מאוד קטן. מאוד מאוד קטן. ניג'ר היא לא בדיוק מדינה קפיטליסטית לעילה ולעילה. היא מדינה, כמו כל המדינות באפריקה כמובן, הן לא מדינות שיש בהן שלטון חוק. גם בארצות הברית, אם נולדת בהרלם, הסיכוי שתעלה למעלה הוא קטן סטטיסטית, אני חושב. הנה, אז הוא נולד, תומאס סואל. לא, יש דוגמאות, בוודאי, תמיד יש דוגמאות. איתו למד גם בבית ספר קולין פאוול, ואיתו למד בבית ספר עוד הרבה אנשים. אני רואה שזה מאוד שימושי באמת, הפסלונים. כן, מאוד שימושי. במיוחד שכולם פה אשכנזים סוציאליסטים, אני לא חושב שיש פה ספרדי אחד חוץ מרבי עובדיה. לא, אין פה. אין פה? בדקת את זה כבר? בדקתי, אליעזר בן יהודה היה ספרדי, נכון. לא, הוא נולד ברוסיה. לא. הוא היה בעד ההגייה הספרדית. כן. נו, גם זה משהו. גם זה משהו. ספרדי מחמד. גם מזרח אירופה, חוץ מאשר הרצל, שהוא היה ככה נולד בהונגריה, נכון. ואחר כך גדל בווינה. חצי מזרח. חצי, בכל אופן, מה נעשה.
תראה, יש פה הרבה מאוד ביקורות על הקפיטליזם, אם הכל באמת זה רק התרסה או זה, ולא באמת מה שאתה מאמין בו, אז אנחנו יכולים... לא אמרתי את זה, אבל אני חושב שהסיפור, תראה, מה שמעניין אגב אצל רבי נחמן כתב על כסף בכמה מקומות, והוא מדבר על כסף בצורות שונות במקומות שונים. הסיפור הזה, מה שמייחד אותו זה שהוא באמת מאוד רדיקלי, נכון? הכסף ממש, הממון פה הוא ממש נחשב, הטעות הגדולה, מצד שני, רע באיזשהו מקום. הוא רע באיזשהו מקום, מצד שני אני חושב שיש פה דבר גם, יש פה דבר עמוק, כי בעצם במובן מסוים הכסף זו היצירה האנושית האולטימטיבית. זה השער לכל הדמיונות שלנו, כי הוא בפני עצמו אין לו ערך, הוא פוטנציאל. הוא המראה לכל דבר אחר, ולכן הוא כל כך אחוז לנו בדמיון. ולכן אני חושב, ויש פה, תשים לב, יש פה גם ביקורת על הרעיון המרקסיסטי, שאם רק נאיף, זאת אומרת שבעצם הוא רעיון מטריאליסטי לגמרי, זאת אומרת הוא לא מתייחס בכלל לפרט, הוא לא מתייחס בכלל לתהליך הנפשי שאנשים צריכים לעבור עם הכסף, המעבר לצדקה, וכן רבי נחמן כותב, אני מצטט את זה בספר, כתב צדקה זה תמיד פתח, כן, לשבור את האכזריות, הרעיון הזה שאני לא צובר הון, אלא גם נותן, הופך את ההון מדבר סטטי, לדבר נזיל, לדבר שנע, הכסף אוחז לנו מאוד מאוד בדמיון, ולכן הקשר בין כסף לכיסופים, כן, הוא הכיסופים שלנו, לכן הרעיון המרקסיסטי הגס, כן, של ביטול המעמדות באופן מלאכותי, ברור שהוא נועד לכישלון, כי אין שם שום תהליך עומק, אנחנו צריכים, כדי להתמודד עם הכסף/דמיון שלנו, אנחנו צריכים לעבור תהליך הרבה יותר עמוק של שאלה, כאילו, מאיפה הדמיון הזה מגיע, מה יש מעבר לו, כן, מה סיפור המסגרת, וזה מה שבעל התפילה עושה. אולי זה בעצם מחבר אותנו חזרה למה שדיברנו לפני כ-20 דקות, רעיון הרומנטיקה, אנחנו כן מתגעגעים למשהו, אנחנו כן אוהבים שיש לנו את הפוטנציאל הלא ממומש, זה עושה לנו... טוב. אני חושב שהרעיון הגאולי, והסיפור הזה הוא מאוד גאולי, מאוד משיחי במובנים מסוימים, באופן אחר, אגב, רבי נחמן אין לו אפוקליפסה, זה אחד הדברים המעניינים, שאצל רבי נחמן תמיד יש איום באפוקליפסה, גם בסיפור הזה, אבל אין, זה לא קורה בסוף, אבל כן, יכול להיות שגאולה היא רעיון רומנטי, במובן מסוים, משיח זה רעיון מאוד רומנטי, זאת אומרת, יש סוף הדרך, כן? יש סוף הדרך, ובסוף הדרך הזה יש תיקון, אנחנו הולכים לאנשהו, כן? אני מסכים, במובן הזה אני רומנטי, זה לא אקו-רומנטיקה שבמובן של, כמו שאמרת, של רוסו, שאנחנו פשוט נהפוך חזרה להיות הפרא האציל, זה לא זה, אנחנו הולכים קדימה, לא אחורה, כן, אבל קדימה אל הר האש, כן, ושם יש איזשהו תיקון, בסופו של דבר. כן. רעיון נוסף שחשוב לדבר עליו, גם בהקשר של רבי נחמן, אבל גם בהקשר של הקומוניסטי, זה, אתה כותב ככה, גם הקומוניסטים שחתרו לצדק חלוקתי, התנגדו בתוקף לרעיון הצדקה. נכון. ובעמוד לפני אתה ממש מסביר שבעצם הצדקה היא אלמנט מאוד חשוב בגאולה שלנו. נכון. בוא נסביר את זה רגע. נכון. באמת על זה שנינו מסכימים על מלא, זה ככה נקודה מאוד אופטימית. כן, באמת הקומוניסטים שרצו, אני מביא שם סיפור על שתי סוציאליסטים צרפתיים שהולכים ברחוב, אחד מהם נותן פרוטה לעני והוא אומר לא, אתה מעכב את המהפכה. כלומר, זאת אומרת בעצם הרעיון של הקומוניסטים היה שצריך להביא את אנשים למודעות שהמערכת עצמה היא משעבדת, לא שחסר לי 5 שקל, כן? אז רק אם אתה נותן את הצדקה, זה כמו משקל, כמו לתת אקמול, כן? במקום לפתור את הבעיה בעומקה. אצל רבי נחמן הוא לוקח את הצדקה למקום אחר, הוא אומר צדקה זה לא רק לתת את המעשר, זה צדקה זה בעצם, זה פתיחה של האישיות ולמקום אחר, הרעיון הזה של לשבור את האכזריות, כן? ולכן אמרתי, הצדקה היא תמיד פתח למשהו עם מבט אחר על הממון, במובן הזה שהממון הזה הוא לא הבעלות שלי, חוקי הקניין הכל כך קדושים שלנו, הם לא מוחלטים ואינסופיים, זאת אומרת, יש, העובדה שאני היום עשיר ומישהו אחר הוא אני, זה לא היה חייב להיות ככה, זה היה יכול להיות גם אחרת, גלגל חוזר בעולם, וצריך, כן, שום דבר, אף אחד לא הבטיח לי שזה יהיה ככה לנצח, וזה התפקיד שלי,
בהחלט, לא רק, אני חושב לא רק פה, אני כן חושב שזה גם קשור למדינה, זאת אומרת, זה לא רק התפקיד שלי הפרטי, אלא גם התפקיד של החברה שאנחנו בונים. אני אומר, אתה יודע, יש משהו מאוד מוזר, אני אגיד הערת אגב, משהו מאוד מוזר בדתיות הלאומית. אנחנו מדברים על שני מדינות, מדינה אחת, האידיאלית, כן, היא כיסא להשם בעולם, שאנחנו מתים על המדינה, כן, יש רובד מסוים, לפחות בחלקים מסוים של החברה הדתית, שבה המדינה היא ביטוי ממש לרצונו של השם בעולם, זה ברבדים האידיאולוגיים. זה מאוד דומה לפשיזם, בוא נמשיך. כן, אוקיי, בסדר, נכון, זה לפחות לאומנות, בוא נגיד, כן, יותר ויותר. אני לאומן, אבל אני לא חושב שיש קשר בין זה לבין פסקה הזאת של הרב קוק, אבל בוא נמשיך. כן, ויש מקום אחר שבו המדינה היא אם כל הרע, זאת אומרת, ואני אומר שיכול להיות שהמדינה היא מוסד שדווקא יכול להועיל לנו מתישהו, בכל זאת זה לא... לא, שנייה, לא, אבל לא צריך להעמיד דחליל, ואז להאשים אותו שהוא לא נראה כמו בן אדם, והתווי פנים שלו לא מדויקים, ושהוא גם לא כזה נחמד. הנה, נגיד, אתה יושב מול בן אדם שבדיוק עם כל המאפיינים האלה, אנחנו יכולים לדבר בינינו, ובאמת לרדת לעומקם של דברים בהקשר של לאומנות. המדינה היא כן רע או היא לא רע? שוב, אם תשאל אותי בהכללה, אני אגיד לך שהיא לא רע, אבל היא כן מאוד מאוד אלימה, זה מה שמייחד אותה, שוב, על פי ובר ועל פי כל הספרות. נכון, יש לה את המונופול על האלימות. נכון, אבל כן רציתי לומר, בשביל לסגור את נושא הצדקה, לפני שנעבור לנושא המדינה ותפקידה, זה שמה שמיוחד בצדקה, זה שהיא וולנטרית. מצד אחד היא כן חובה, שנמצאת בספרים הקדושים, וזה עכשיו... זה נקודה חשובה, היא חובה. האם שמירת שבת היא חובה או היא וולנטרית? היא חובה, אבל היא וולנטרית. זאת אומרת, היא מעולם לא נאכפה, אולי חוץ מאשר במדבר עם המקושש עצים, היא מעולם לא נאכפה על ידי הסנהדרין השבת. לא, אבל בקהילות יהודיות כפו צדקה. לקחו צדקה, זה חלק ממס הקהילה, והם ברוב הקהילות היהודיות במשך ההיסטוריה, אני חושב, אולי לא רוב, אני לא רוצה להתחייב על זה, אבל היה תפקיד הזה כבאי צדקה, וצדקה זה דבר שנקבע בכפייה, וגם כנ"ל לגבי מצוות כמו פאה ולקט ושכחה, היו אנשים שלא שמרו, אבל זו בהחלט חובה. זו חובה. יש שאלה למשל אם אדם משמיט את השדה שלו, אם אדם לא משמיט את השדה שלו, זו שאלה, האם היא בכל זאת מושמטת? כן, האם היא מושמטת מעצם השמיטה או לא? זו שאלה פתוחה שיש עליה מחלוקת, אבל זה לא רק דבר רצוני, זה צו אלוהי. אתה יודע מה, אז על זה נוכל להסכים, שכדי לא לעשות אנכרוניזם, וכדי לא להגיד, זה חובה, באו בריונים של הרב, אמרו, עכשיו אתה משלם את המיסים, ועכשיו אתה משלם את מה שצריך, זה לא מה שקרה, נכון? לא באו בריונים של הרב, אני מניח שלא, כן. וגם אם באו, גם אם באו, אני חושב שיותר נכון לדמות את הקהילה לרשות מקומית. בסדר גמור. אני מבחינתי חושב שהכי כדאי שרשויות מקומיות, הם אלה שהתעסקו בכל הדברים, נקרא לזה ערכיים. יממנו את מכבי והפועל תל אביב, להבדיל, תממן עיריית תל אביב בלבד, לא משרד הספורט שבירושלים יממן את כל הקבוצות, ואז אוהד מכבי כמוני ייאלץ גם לתמוך במכבי חיפה ובהפועל תל אביב ורחמנא ליצלן. הגענו לבעיה אמיתית. לא, זו אחת הבעיות, או תחום הרווחה. הרי הדבר שהכי דומה לקהילות, היינו בגלות, אז תשים לב, אני עושה פה אידיאליזציה של הגלות, של איזה משהו... אבל אז מה אתה עושה עם זה שיהיה בעצם, סתם, אני שואל מסקרנות, מה אתה עושה עם רשות מקומית מאוד מאוד חלשה, שאין לה תקציב רווחה, כי פשוט אין, כי אין, אז מה עושים? אז בעצם האנשים האלה רעבים? לא, חלילה. דבר ראשון, אני חושב שהתפקיד של פילנתרופיה, הוא גם תפקיד, שוב, רצוני. הרי גם רשות מקומית, מה שבסוף עושה זה כפייה. היא כן באה עם השוטר, אומרת לך, לא שילמת את הארנונה, או לא שילמת את המס המקומי הזה והזה, בוא לכלא, אתה עצור. שיש פה בעיניי בעיה מאוד חמורה. הייתי שמח אם היו אומרים לו, אתה חייב למכור את הדירה תוך שנה, אתה לא חלק מקהילת סביון, כי לא שילמת את הארנונה. אני חושב שזה היה דבר, שוב, אני לא באמת מציע דבר כזה, אבל אני חושב שהיה ראוי לנדות אותו, מאותו מקום, להגיד לו, לא שילמת, לא זה לא כלא. אלא אתה פשוט לא יכול להיות חלק מאיתנו. לך למקום אחר.
אני מבין, אני חושב שגם המדינה היא קהילה, זאת אומרת, אני מבין מה שאתה אומר על הרשות המקומית, ואני חושב שיהיה הרבה דברים אפשר אולי לעשות ככה, אבל זה כבר באמת חורג מרבי נחמן, אבל אני חושב שיש גם אחריות קולקטיבית שחורגת רק מהרשות המקומית שלי, זאת אומרת, כן. יש לי, כן. זה פשוט לא עובד כל כך כמו בוא נגיד, כל הניסויים אז צריך לשאוף שזה יעבוד יותר טוב, לא לוותר. בוא נשאיר את זה בצריך עיון של שנינו בעד עולם מתוקן, מעניין מאוד איך ניתן לעשות את זה בצורה שזה גם עובד, וגם מממש את האחריות הלאומית של כולנו בעם ישראל, לחלשים ולנדכאים. יש גם, אני חושב, הדיון הוא פה, אם אני זוכר נכון, לגבי אביון ואני, אולי זה בספר אחר שקראתי בשבוע האחרון, מאז שסיימתי, אבל יש באמת דיון, מה זה, סליחה, לא, בפסיקה של הרב גורן בתורת המדינה, יש לו שם מאמר על קו העוני, מה זה אני, מה זה אביון, ואז הוא אומר, אני זה מי שאין לו 200 זוז, ולכולנו היום יש 200 זוז, או ברכוש, או בהכנסה חודשית, אבל אביון זה תחושת עוני, זאת אומרת, מישהו שהיה רגיל שיש לו שולחן יפה ועם פורמייקה, פתאום יש לו שולחן מתקלף, אז צריך להחזיר אותו לרמת... די מחסורו שהחסר. כן, בדיוק, אבל זה מהרב גורן, זה לא מהספר. אבל באופן כללי, אני חושב שההנגשה הזאת של המעשייה הזאת, מעשה מבעל תפילה, של רבי נחמן, עושה שירות חשוב, גם אם שוב, היא באה מהמקום שלך, שהוא נקרא לזה יותר שמאלה ממני ברמה הליברלית, אני מאוד נהניתי מהספר, וככה עבר עליי בנעימים, ותודה רבה על הרעיונות שאתה נותן כאן. אנחנו נגיד גם תודה רבה למנויים שלנו, אלה שמאפשרים לנו להיות כאן באוויר, ונזמין אתכם, גם את המנויים, אלה שתומכים בנו, וגם את הציבור בבית, להצטרף. יש לנו ביום חמישי, כל יום חמישי בשעה 9, שיעור שבועי. שעה ראשונה זה איזשהו לימוד סביב נושא כזה או אחר, ושעה שנייה זה פשוט שאלות ותשובות חופשיות יחד איתי. מי שרוצה גם להתנדב ולעזור מעונו באלף, בהכנת סרטונים, בדברים כאלה ואחרים שקשורים לפודקאסט ולעזור לנו, אז ממש מוזמן. אנחנו ככה מעודדים פילנתרופיה גם של זמן וגם של כסף. ותודה רבה, גדעון אלעזר. תודה לך, תודה תמיר, להתראות. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ל-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.